פרשת השבוע, פרשת ויצא. פרשת ויצא. אנחנו דיברנו בשבוע שעבר, ובעזרת השם מחר גם נדבר על זה יותר בהרחבה, על העניין מה שכתוב, שיעקב אבינו, יעקב אבינו נשא שתי אחיות, נשא את רחל ואת לאה. יעקב אבינו, דיברנו בשבוע שעבר, שעל מה שנאמר בפסוק, שיעקב אבינו ידו אוחזת בעקב עשיו. אז הבינו שהעניין שידו אוחזת בעקב עשיו, למה הוא אחז בעקב של עשיו? בגלל שהוא רצה לתפוס מעשיו את נשמתו של רבי עקיבא. שרבי עקיבא, אמרנו שהוא הגיע מעשיו. רבי עקיבא הוא בן גרים. רבי עקיבא הוא בן גרים, אז הוא רצה לתפוס את הנשמה הזו של רבי עקיבא, לכן תפס אותו בעקב עשיו. ואמרנו שיעקב אבינו ורבי עקיבא זה אותם אותיות. עקיבא, יש שם רק האות א', שזה אדם הראשון, כתוב שיעקב אבינו בא לתקן את חטאו של אדם הראשון. כתוב שעל עשיו הרשע כתוב שיצחק אהב אותו, קראנו את זה בפרשה הקודמת, כי ציד בפיו. כי ציד בפיו. אז אמרנו, מה זה ציד בפיו? שהיה שואל אותו, איך מאסרים את המלח? איך מאסרים את התבן? מילא אם הוא היה שואל איך מאסרים את התבן, מובן. למה? כי סוף כל סוף זה גידולו מן הארץ. אמנם זה מאכל בהמה, אבל זה גידולו מן הארץ. ומה הוא שואל על המלח? על המלח, מה יצחק אבינו כל כך מתפעל מהשאלה שהוא שואל על המלח? זה יכולה שאלה של בורות. זה לא דבר שגידולו מן הארץ, זה דבר שאין גידולו מן הארץ, לא שייך עליו תרומות ומעשרות. כתוב במדרש, המדרש אומר על מה שכתוב בתורה, שאשתו של לוט הסתכלה אחורנית לראות איך שהקדוש ברוך הוא הופך את סדום, ובגלל זה היא נענשה, ותאי נציב מלח, נהייתה עמוד של מלח. אומר המדרש, למה היא נענשה דווקא להיות עמוד של מלח? למה לא עמוד של סוכר? אומר המדרש, מידה כנגד מידה. במלח חטאה, במלח נענשה. הרי שבאו המלאכים ללוט, אז היא רצתה לפרסם שהגיעו אל האורחים, אז הלכה דווקא אצל השכנים, לשאול אם יש לכם מלח. ואז מזה ידעו שיש להם אורחים, באו כולם, נסבו על הבית. נסבו על הבית, ורצו להרוג אותם, את המלאכים, איך לוט מכניס אורחים. אז במלח חטאה, במלח נענשה, נהייתה מציב מלח. אומר המדרש, בכל יום מגיעים שברים ומלקקים את המלח במשך כל שעות היממה, ביום, שעות היום דווקא, לא הלילה, עד שהמלח בסוף היום נמס, כך אומר המדרש, ובלילה המלח צומח מחדש, ולמחרת שוב חוזר על עצמו. יום יום. כן, את הנציב מלח, מה שניתה מלח, יום יום מגיעים שברים ומלקקים, עד הלילה כל המלח נמס, בלילה שוב חוזר וצומח, ושוב חוזר יום שני, שלישי, וככה כל השבוע. אז זה בעצם מה ששאל עשיו, שואל את אבא שלו, האם צריך לאסר את המלח הזה? כי זה מלח שצומח, אם בלילה הוא צומח, אז זה מה ששאל עשיו. אז אומר יצחק, אם עשיו שואל שאלה כזו, כנראה שהוא מהדר יותר מדי. אז לכן, ויהב יצחק את עשיו, כי ציד בפיו. במאמר מוסגר, היה פעם מישהו ששאל את הרב קניבסקי, שיהיה בריא, שאל אותו, האם היום אפשר, הגמרא אומרת מסכת ברכות, שמי שרואה את אשתו של לוט, צריך לברך ברוך דיין האמת. האם היום, אומרים שיש היום איזשהו דמות שם על יד ים המלח, האם אפשר לברך? האם אפשר לברך גם על זה ברוך דיין האמת? כמו שכתוב בגמרא. אם זה באמת, צריך לברך, אבל השאלה אם זה באמת. אמר להם הרב קניבסקי, תבדקו, אם מלקקים שברים במהלך היום. תשובה פשוטה. אדם שצמוד להלכה, זה ראש של תלמיד חכם, צמוד לה על הגמרא, צמוד למדרש, מה שכתוב, אם כתוב שזה המדד לדעת האם זה נציב מלח, ככה חכמים אמרו לנו, אז תבדוק, אם מצאת שזה כן, אז תדע שנציב מלח, אם לא, אז לא, זה לא קשור לזה. כן, אבל כתוב שעשיו גם כן התגלגל, ככה מובן במדרש, התגלגל בחמורו של רבי פנחס בן יאיר. ידוע שחמורו של רבי פנחס בן יאיר לא היה אוכל דבר שלא מאוסר. כתוב, הגמרא מספרת שפעם אחת גנבו לרבי פנחס בן יאיר, גנבו לו את החמור.
הכניסו אותו לתוך מערה, במשך כמה ימים לא נתנו לו לאכול. כעבור כמה ימים, הגנבים החליטו לחזור בתשובה, הוציאו אותו מהמערה. הוא הלך, אותו החמור הזה, הידע בדיוק להגיע לביתו של רבי פנחס בן עיר. הגיע לשם, רבי פנחס בן עיר אומר לתלמידים שלו, תנו לו מהר לאכול. נתנו לו לאכול, הוא לא אוכל, חשבו מי יודע מאיפה אכל. אמר להם לא, זה לא אוכל, אם האוכל לא מאוסר, תאסרו את האוכל, תראו איך שהוא יאכל. אז לכן התגלגל, רבי פנחס, עשיו הרשע התגלגל בחמור של רבי פנחס בן עיר, למה? כיוון שהוא היה זעיר. עשיו זעיר בענייני מעשרות, לא רוצה לאכול דבר שלא מאוסר. אז הנה, אז גם כשהוא נמצא בתוך החמור של רבי פנחס בן יאיר, גם כן הוא זעיר לא לאכול דבר לא מאוסר. אז כמו שדיברנו, כציד בפיו, אמרנו שזה הולך על התורה שבעל פה, שזה רבי עקיבא. כל התורה שבעל פה שיש לנו היום, זה הכל מכוחו של רבי עקיבא. ויצחק קירב אותו, בגלל שהוא ידע שעתיד לצאת ממנו רבי עקיבא. ולמעשה כתוב שיעקב אבינו, יעקב אבינו התחתן עם רחל. ורבי עקיבא, קראו לאשתו, גם כן רחל. רבי עקיבא, יעקב אבינו היה נשוי לשתי נשים, ורבי עקיבא גם היה נשוי לשתי נשים. כן? היה נשוי לאשתו של טורנסרופוס הרשע. הבנו שטורנסרופוס הרשע היה מרבה להתווכח, מרבה להתווכח עם רבי עקיבא, עד שהוא התייאש. כל מיני עניינים של אמונה. עד שאמרה לו. כן, עד שהוא התייאש, חזר הביתה. יפה. אני אספר. אז אותו טורנסופוס הרשע, היה לו הרבה ויכוחים בענייני אמונה עם רבי עקיבא. תמיד רבי עקיבא היה מנצח אותו. יום אחד הוא חזר הביתה, אומר לאשתו, התייאשתי. התייאשתי, הבן אדם הזה מלאך. אי אפשר עליו. אז היא אמרה לו, אל תדאג, תראה איך שאני אצליח להפיל אותו. התקשתה ובא לפני רבי עקיבא. אשתו של טורנסרופוס הרשע. אשתו של טורנסרופוס הרשע באה לפני רבי עקיבא. רבי עקיבא ראה אותה באותה שעה, בכה ירק וצחק. בכה ירק וצחק. אז היא ראתה, שאלה מה זה? אז הוא אמר לה, שהוא בוכה, בגלל שהיופי שלה עתיד להיבלות באפר. אז הוא בוכה על יופי כזה שבלה באפר. הוא ירק כדי להוציא ממנו את התאווה אליה. שהיא מאוסה, כמו שכתוב שהכלביה בן מהללל אומר, הסתכל מאין באת, ולאן אתה הולך? הסתכל מאין באת מטיפה סרוחה. אז רצה להמאיס אותה בעיניו, ולמה הוא צחק? זה בגלל שהוא אמר לעצמו שהיא עתידה לבוא אליו בהתר. בסופו של דבר היה שהיא התגרשה. מטורנסרופוס הרשע, מבעלה, והתגיירה והתחתנה עם רבי עקיבא. אז רבי עקיבא היו לו שתי נשים, כמו יעקב אבינו שהיו לו שתי נשים, יעקב היה נשוי לרחל ולאה, לא כתוב את שמה של אשתו של טורנסרופוס, אולי גם קראו לה גם לאה, אני לא יודע, אבל הוא היה נשוי לשתי נשים, זה שתי. ביתו של כלב הסבוע, קראו לה רחל, כן? כן, אז למה לא ידוע מה שמה? שמה של האישה השנייה, של האישה של אשת טורנסרופוס. כן, כן, אשתו של הרשע. לא נזכר שמה. כתוב, הגמרא אומרת שרבי עקיבא, ברגע שהתחתן עם רבי עקיבא שהתחתן עם ביתו של כלב הסבוע, כלב הסבוע, הרי זה לא השם הפרטי שלו. בברית לא קראו לו ויקרא שמו בישראל כלב הסבוע. לא מוזכר מה היה שמו האמיתי. מה? כינוי. למה קראו לו כלב הסבוע? שכל אדם שהיה נכנס לביתו רעב ככלב, היה יוצא סביע. אז כתוב שברגע שהוא התחתן איתה, אז כלב הסבוע, ברגע שרבי עקיבא התחתן עם ביתו של כלב הסבוע, עם רחל, אז כלב הסבוע נורא כעס עליו, אמר לו, אני נודר שלא תהנה מכל נכסיי, לא אתה ולא ביתי. הדיר אותה מנעה מנכסיו. איפה הם גרו לאחר החתונה? גרו בבית של תבן. בית של תבן, כתוב שמה שהגיע אליהם, אליהו הנביא דפק בדלת. אליהו הנביא דפק בדלת, ואמר, הגיע בדמות של העני, לאדם עני, וביקש, אמר שנולד לו בן, והוא רוצה עכשיו, אם יש להם איזה מזרון, איזה משהו, אין לו איפה להשקיף את התינוק שלו, אז הוא נתנו לו את כל הקש שהיה להם, מה שהם שכבו, הם שכבו על הארץ, נתנו לו את הכל. רבי עקיבא אומר לאשתו, הנה תראי, יש אנשים עניים יותר מאיתנו. בזה הפיס את דעתה, ניחם אותה. השאלה היא, אליהו הנביא תמיד דרכו להעניק לעם ישראל. לא לקחת. הוא עתיד הרי לגאול את עם ישראל. איך זה שאליהו הנביא מגיע בדמות של אני על מנת לקחת,
אז נכון, אוקיי, בשביל שיהיה לו תירוץ לאשתו, הכל טוב ויפה, אבל מה, מה באמת העניין הזה? אם כמו שאמרנו קודם, אם רבי עקיבא, כי צייד בפיו, רבי עקיבא הוא סמל של תורה שבעל פה, הוא אבי התורה שבעל פה, אם כך, אם כך אומר אליהו הנביא, אני רוצה שרבי עקיבא יזכה להגיע לדרגה של מעביר התורה שבעל פה, מלמד התורה שבעל פה. איך זה יהיה? כתוב במשנה במסכת אבות. כך היא דרכה של תורה. פת במלח תאכל, ומים במסורה תשתה, ועל הארץ תישן, וחיי צער תחיה, ובתורה אתה עמל. אם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה, וטוב לך בעולם הבא. אומר אליהו הנביא, רבי עקיבא צריך להיות מעביר התורה שבעל פה. תורה שבעל פה, איך זוכים לה? פת במלח, מים במסורה, והדבר השלישי, על הארץ תישן. אומר אליהו הנביא, רבי עקיבא עדיין לא יושן על הארץ. איפה הוא יושן? על התקש, על התבן. לא יכולה התורה שבעל פה להתקיים בו. אם התורה שבעל פה הוא רוצה להביא אותה, הוא חייב לישון על הארץ. לכן לקח מנות התבן, אז הלקיחה היא הנתינה, שבזכות זה מכאן והלאה הוא יוכל להעביר את התורה שבעל פה לעם ישראל. דבר נוסף, כתוב שאליהו הנביא, אליהו הנביא בעצם הוא פנחס. פנחס הוא אליהו. פנחס היה כהן, בנו של אלעזר, נכדו של אהרון הכהן. כהן תפקידו לקבל תרומות ומעשרות. לקבל תרומות ומעשרות מישראל. אם אמרנו שרבי עקיבא יצא מעשיו, ועשיו הוא צייד בפיו, פירושו של דבר שהיה זהיר בענייני מעשרות, מגיע אליהו הנביא שהוא הכהן, למי הוא מגיע בעצם? לעשיו. אומר לו, אתה זהיר במעשרות? בבקשה, תעשר את התבן. יש לך תבן, אתה שאלת את אבא איך מעשרים. אז בבקשה, תיתן מעשר, כי אני כהן, מגיע לי מעשרות. זה החיבור של רבי עקיבא עם יעקב אבינו ועשיו הרשע. בן אדם, מחר נדבר יותר בהרחבה על כל העניין הזה, השייכות בין רבי עקיבא ויעקב אבינו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רק וברוך.